136 קודים לבריאה אינטואיטיבית, קוד 5. מחויבות היא מסגרת מתאימה לצמיחת הבלתי אפשרי. זה מצע אדמה הדשן ביותר, בו יפרח רעיון שטרם נראה עד כה. מחויבות ובריאה. בריאה לצמיחת הבלתי אפשרי. רעיון שעד עכשיו לא התממש, יכול להיוולד. בשביל שזה יקרה, וזה יכול לקרות, ואני ראיתי את זה פעמים רבות, אנחנו זקוקים לאיזשהו כלי רכב, שמאפשר לנו לנוע לעבר הבריאה שאנחנו רוצים לברוא. יש לנו בדרך התנגדויות, יש לנו בדרך פחדים, יש לנו מעצורים, יש לנו תירוצים, יש לנו הרבה בלבולים שההיגיון שלנו לא מאשר לנו את הבריאה הזאת, שהאינטואיציה דוחפת ודוחפת שכן נעשה. כדי שנוכל לפלס את הדרך, כדי שנוכל להגיע אל מה שכרגע נראה בלתי אפשרי, אנחנו זקוקים לכלי רכב שיקח אותנו, כלי ממוגן כזה, שיעביר אותם את כל המכשולים וההתנגדויות של עצמנו, ושיאפשר לנו אכן לממש את הרעיון הזה שלא לחינם הוא בוער בפנים. יש לו תכלית, יש לו סיבה. הוא בעצם אותה בריאה, רק בצורה הרוחנית הגולמית שלה, מבקשת, משתוקקת לצאת דרכנו, כי זהו התפקיד שלנו, זהו הייעוד שלנו. כדי שזה יקרה, אנחנו זקוקים לכלי רכב ממוגן, וזו המחויבות. מחויבות לעשות דרך, לתת את התרומה, את העשייה, את הפעולה שלי לעבר הבריאה הזאת, כל יום, כל יומיים, כל, לא משנה, איזושהי מחויבות, משהו שחוזר על עצמו. כי משהו שיש בו טקסיות, ומשהו שזה בית שאני חוזר אליו, וחוזר אליו, וחוזר אליו, וכל פעם עושה בו קצת מאמץ יצירתי, קצת מאמץ יצירתי ומרפא, וזה, האוטו הזה מתחיל לנסוע. לעבר היעד, הרכב הממוגן של המחויבות. אם אני לא מסוגל להגיע לרמה של מחויבות ושגרת התקדמות כלשהי, לא חייבת להיות גדולה, שגרת התקדמות לעבר הגשמת הרעיון, סימן שלא יצרתי הריון שיאפשר לי להוליד את זה. כל הריון מתחיל ככה, גדל, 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 גדל. בתוך ההריון יש רחם ששומר, זו המחויבות אל הלידה העתידית, ושם העובר יכול לצמוח. אז אני מציע לשאול את עצמנו, מה עם מערכת היחסים שלנו עם המילה מחויבות? האם אנחנו שומרים אותה רק לדברים שסיפרו לנו שהם חשובים, אבל כשאנחנו מגיעים ליזום, לממש חלום, להתקדם על החלום, משום מה שם אנחנו לא יודעים שנדרש מחויבות, אז כן. מחויבות, איזושהי מסגרת שאנחנו יוצרים אותה, היא ממש מתכון לקסם. והפוך, שום קסם לא יהיה, ללא איזושהי מחויבות שניקח על עצמנו, ביציאה למסע לעבר הגשמת הרעיון, גם אם אנחנו לא יודעים מראש איך נעשה את זה על הדרך, אבל אנחנו מחויבים לעשות מה שאנחנו יכולים כל יום, במינון שמתאים לנו. מזה בסופו של דבר נוצרים קסמים.